לממש את הפוטנציאל של הילדים שלנו בדרך נוספת, על ידי הקשבה נכונה. הבנו באחד הוידאוים כבר, שלכל ילד יש יכולת אחת לפחות מיוחדת גבוהה מהממוצע, והבנו שכדאי לנו לזהות אותה ולהעצים אותה. עכשיו אני רוצה לדבר על הקשבה. למה היא כל כך חשובה ואיך היא מתחברת למימוש פוטנציאל. הילדה שלך קמה בבוקר. היא משקיעה את כל הזמן והמוטיבציה שלה בבחירת הבגדים המגניבים שבעיניה מתאימים. עם הכובע המתאים והשרשרת המתאימה, היא כל כך אוהבת לבחור לעצמה ובעצמה את הדברים. היא ממש אוהבת להתלבש. ואז היא חוזרת הביתה מבית ספר, אחר הצהריים, עצובה, מבואסת, ומספרת לך שהיו כמה בנות שצחקו עליה בכיתה. תגידי, את האמת, מה האינסטינקט הראשוני שלך? מה ישר בא לך לעשות? לחבק אותה, להגיד לה לא נורא, הן לא מבינות כלום, הן מקנות, אולי להגיד, אמרתי לך, זה לא ממש מתאים. אם היית מקשיבה לי בבוקר, זה נחסך ממך. אולי אם מתפלקת לך איזה כללה עסיסית קטנה בלב, ואולי אפילו בקול. ולמה זה קרה לנו בעצם? אני אגיד לכם למה. כי כל כך קשה לנו להשתיק את הרעשים הפנימיים שלנו, את הקולות שלנו, את הזיכרונות שלנו, שאנחנו היינו ילדים. הכל צף לנו כל הזמן, בפרט כשפוגעים במישהו שקרוב לנו וחשוב לנו. וגם מאוד מאוד קשה לנו כהורים לראות את הילדים שלנו סובלים, טועים, כואבים. ישר אנחנו רוצים לתקן, ישר אנחנו רוצים לסדר. הרי למה אנחנו פה תכלס? להגן עליהם. קשה מאוד להשתיק את האינסטינקט הזה, שרוצה להגיב מיד לכל מה שהילד שלי אומר לי, בטח כשקשה לו. קשה לי לא לסדר לו את המחשבות, לא לסדר לו את הרצונות, לא לסדר לו את הדעות. הרבה מאוד הורים טועים לחשוב שהתפקיד שלהם הוא לסדר לילדים שלהם את החיים. והרי כבר הבנו שכשאנחנו עונים להם ומגיבים להם מיד ומסדרים להם את הרגשות, הרבה פעמים אנחנו מדכאים את הפוטנציאל שלהם. הבנו גם שכל אחד יכול לממש את עצמו, אם הוא רק יקבל הזדמנות לממש את האינטליגנציות השונות שלו. אז לנו אין מה לסדר בילדים שלנו, הם מסודרים לחלוטין. לא הרבה גם יש לנו מה ללמד אותם. יש לנו בעיקר לתת להם תשתית נכונה ובריאה לפתח את מי שהם. להעיר את המיומנויות, להעיר על היכולות, ויש לנו אחריות להיות מודל עבורם. להיות הורים שמאפשרים להם לממש את עצמם. יש לנו אחריות להקשיב למי שהם, ולתת להם כלים אל תוך עצמם. זה לא אומר שאפשר לתת להם לאכול ממתקים כל היום, ולעשות את מה שהם רוצים. אבל מחקרים מראים לנו ש80% מהאנשים רוצים שיקשיבו להם, ורק 20% מקשיבים באמת. ואם נודע לאמת, זה קשה להקשיב. אבל הקשבה היא בסיס חשוב מאוד מאוד במתכון למימוש פוטנציאל של ילדים. הקשבה מאפשרת לכל אחד לממש את עצמו, והקשבה זו מיומנות, וגם אתם יכולים עכשיו להתחיל לפתח אותה. אז איך עושים את זה? בספר אומנות ההורות אני מלמדת על איך להיות הורה מברר. מתרגלים שאלת שאלות. שאלות כמו איך הרגשת? גם אם את מניחה שאת יודעת איך היא הרגישה. תרגלים שאלות כמו מה אתה חושב? וגם אם נדמה לך שאת יודעת מה הוא חושב. כשילד שלנו שומע את עצמו מדבר על הרגשות שלו, על המחשבות שלו, ומולו נמצא הורה אוהב וקשוב, הוא מצליח לעשות על עצמו תהליך. הרבה פעמים הוא ממש עובר עיבוד רק תוך כדי הקשבה לעצמו מדבר כשמישהו אחר מקשיב לו. הרבה פעמים התחושה כבר משתנה כשהבן אדם משתף. תרגול של הקשבה מאפשר לילד שלנו לממש את עצמו, את מישהו. כי אם בבית שלו הוא לא יחשוש מביקורת או משיפוט, הוא יצליח להביא את עצמו לעולם. מחקרים בתחום הפסיכולוגיה החיובית מוכיחים שאדם שחווה הקשבה, חווה ביטחון גדול יותר, כי רוצים לשמוע אותו וזה מעלה לו את הביטחון לממש את מישהו. חווה לגיטימציה, להוציא החוץ את החלומות שלו, את הרצונות שלו. את מי שהוא. הוא חווה מימוש, כי הקשבה למי שאתה ומה שאתה מעבירה לילד מסר, אתה בסדר, הכל בסדר. יש לך דברים חשובים להגיד. ובמצב כזה של תודעה, כשילד גדל במצב של תודעה, שהוא מסוגל, שהוא יכול, שהוא חשוב, שהוא משמעותי, הוא יכול לממש את עצמו. עכשיו זה הזמן שלכם להתאמן על זה. בימים הקרובים אתם ממש זוב על הקיר, בבית שלכם, בתוך החיים שלכם. אל תדאגו, זה רק לכמה רגעים. בכל יום תבחרו סיטואציה אחת עם הילדים שלכם, שבה אתם רק מקשיבים. אתם לא עונים, אתם לא מסדרים להם את הרגשות ואת המחשבות, אתם לא מתקנים אותם ולא משלימים להם משפטים. אתם פשוט מקשיבים. נתקלתם בקושי? מצוין, תתרגלו עוד. תמיד אני קוראת את הדברים שאתם כותבים לי, ואתם מוזמנים להמשיך לכתוב לי באתר של אומנות ההורות, אם מה היה לכם קשה. לא הצלחתי להתאפק כי זה פגש אותי תכתבו.
אני אשמח לקרוא, אשמח להגיב. זה התרגיל שלכם השבוע, לבחור סיטואציה ולתרגל הקשבה. תודה שהייתם איתי.